שלום וברוכים הבאים. סרטון קצר זה יעסוק בניהול משאבים של מחשב נייד ודרך מתקדמת יותר מאשר לשחק עם הסוללה ועם הצגים ועם הכוננים הקשיחים כדי לנסות ולשפר את הביצועים ולחסוך עוד באנרגיה שלנו, במיוחד כשמדובר בריצה על הסוללה, שהרי המשאבים שלנו כידוע מוגבלים. לצערי הממשק כאן הוא באנגלית, אך העיקרון הוא אותו עיקרון גם במחשבים שמריצים חלונות 7 בעברית. אז דבר ראשון אנחנו נלחץ על לחצן חלונות והמקש R, בעצם נפתח את הפעלה ונכתוב msconfig. msconfig יפתח לנו את החלון הבא של System Configuration או הגדרות המערכת. יש כאן מספר לשוניות, אני אעבור עליהן בקצרה. לשונית General או כללי מאפשרת לנו לבחור כיצד המחשב יבצע איתחול ומה הוא יטען בזמן שהוא מבצע איתחול, וכאשר אנחנו בוחרים את Normal Setup, איתחול נורמלי, המחשב יטען את כל ההתקנים בכל הדרייברים וכל התהליכים והסרוויסים שמוגדרים לו, ולכן למעשה יכול להיות שהוא יטען דברים מיותרים. אנחנו יכולים לבחור לעלות במצב דיאגנוסטיק, זאת אומרת לבצע בדיקות, בשביל בדיקות, ואני יכול לעשות סלקטיב סטארט-אפ ולבחור מה בדיוק אני רוצה לעלות. אם אני בוחר סלקטיב סטארט-אפ, אני יכול לבחור לעלות את הסרוויסים של המערכת, או לבטל את העלייה של הסרוויסים של המערכת. והאם אני רוצה שדברים, תוכנות שניתנות בזמן ההתחול יטענו או לא, אני יכול פה באופן גורף לבטל את הטעינה של כל התוכנות שניתנות בזמן ההתחול. שני הדברים האלה בעצם מתייחסים לשתי הלשוניות האלה. פה אני יכול לבחור באופן ידני איזה סרוויסים, איזה תהליכים אני רוצה שיטענו בזמן שהמחשב עובד. תהליך זה תוכנה שרצה ברקע, לא בהכרח יש לי בתור משתמש קשר אליה, עושה כל מיני מטלות. למשל יש לנו פה תוכנה שהיא DHCP Client, הוא תוכנה שיודעת לקבל סרוויס, שיודע לקבל IP משרת DHCP. יש לנו פה DNS Client, שזה סרוויס שיודע לקבל, לעשות שאילתות מול שרת DNS, דברים שאנחנו לא מתעסקים איתם ביום יום. צריך פה קצת הבנה מתקדמת יותר של מה בדיוק כל דבר, אבל אפשר על ידי כיבוי או ביטול תהליכים שרצים ברקע ומיותרים להביא לשיפור גדול בביצוע המחשב, וכמובן לחיסכון בזמן סוללה, כיוון שככל שהמעבד עובד פחות קשה ופחות דברים רצים ברקע, ככה אנחנו נשפר את הביצועים שלנו. אני לא אתייחס כל כך ללשונית בוט, לא מעניינת אותנו כרגע לצורך העניין. בלשונית סטארט-אפ אני רואה את כל התוכנות שנטענות באופן אוטומטי עם הפעלת המחשב. אם מישהו מכם יש לו אייטיונס על המחשב, אז אייטיונס יופעל אוטומטית ברגע שהמחשב ידלק. אם אני לא רוצה שאייטיונס יופעל אוטומטית שהמחשב נדלק, אני פשוט מוריד את ה-V מכאן. מי שמשתמש בסקייפ למשל, אני יכול לבחור שסקייפ לא יעלה כשהמחשב נדלק וכולי וכולי. אני יכול לבטל פה תוכנות, שוב משחרר משאבים, משחרר זיכרון, משחרר את המעבד מלטפל בעניינים האלה ומשפר את הביצועים, מעריך זמן סוללה. לבסוף, הלשונית טולס או כלים מאפשרת לי בעצם סדרה של קיצורי דרך לכלי ניהול של המחשב. אני יכול מכאן לעשות, לנהל את המחשב, לבקש להפעיל את Computer Management, ואז אני אגיע למקום הזה שבו אני יכול לנהל דיסקים וכל מיני דברים כאלה. זה רק קיצורי דרך, יש כמובן דרכים אחרות להגיע לכאן, לא אתעכב על זה הרבה. עוד משהו שרציתי להראות לכם פה זה Event Viewer, מציג האירועים. אם אני רוצה לדעת מה קורה במחשב שלי או מה קרה במחשב שלי, הכל מראה מתועד בסדרת לוגים. אז אם אני רוצה לראות מה קורה בתוך חלונות ומה קורה באפליקציות שלי, אז אני יכול לראות בעיקרון את כל הלוגים. לא יודע למה אני לא רואה כמה כרגע. בואו נראה בסטאפ, אני לוקח לו פשוט זמן להכלס את החלון הזה. לא,
אוקיי, למשל בסטאפ או בסיסטם, ייתן לנו כל מיני מידע על כל מיני אירועים שקרו, סרוויסים שעשו אותם, מה הפעיל אותם, מה בדיוק קרה בתוך הדבר הזה, virtual disk service entered stop state, זאת אומרת כל אירוע שקורה במערכת מתועד, אם אתם רוצים להגיע לכאן ולהסתכל על זה, זה נחמד, זה כאמור בלשוני tools, יש פה עוד הרבה, אוסף של קיצורי דרך לכלים שאפשר להגיע להם גם בדרכים אחרות. אז שוב, msconfig זאת הפקודה שאנחנו נקליד, ואנחנו רואים שיש לנו אפשרות לשלוט בסטארט-אפ, בסרוויסים ובהתחול באופן כללי. תודה שהייתם איתי, אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם, נשתמע.